אני ניקול, בת 17 מחיפה, ואני רקדנית וכוריאוגרפית. המטרה שלי היום היא להתפתח בתחום הריקוד, בתחום ההיפ-הופ, בתחום הג'אז והמון סגנונות שאני רוקדת, ולהגיע לחול, לרקוד גם שם. ב-26 לפברואר יש לי תחרות ממש חשובה, זה המוקדמות של גביע העולם בישראל. ואני צריכה להכין סולו, ואני כל כך לחוצה, אין לי זמן, אני לא יודעת, אין לי רעיון בכלל, ואני כאילו מפחדת שיהיה לי ממש קשה, כי אני צריכה לשלב את זה גם עם הלימודים, ויש לי עכשיו מלא מלא בגרויות, ואני גם עובדת הרבה. ללמד בנות שהייתי רוקדת איתן פעם זה מסובך. זה לא תמיד כיף. למרות שבצד אחד אני יכולה להסתכל על זה כאני קצת יותר מהן, ועד לפני שנה הייתי רוקדת איתן ועכשיו זה כבר לא המצב. זה לא תמיד קל. אולי, את עושה, את כאילו פה, ואז את עושה פום, פום, לא! השעה 9, עוד רגע, אני בסטודיו מ3:30, לימדתי היום, ועכשיו זה הזמן היחיד שלי להתאמן לסולו. יש לי עוד פחות מחודש תחרות ואין לי שירים. מה נשמע? בסדר, אני בסטודיו עדיין. מתי את מחיימת? לא יודעת, אני עובדת על הסולו. אני מחפשת שירים. זה כבר לא הגיוני, את לא נמצאת בבית. טוב, אז מתי את חוזרת? לא יודעת, אני אשב פה עוד איזה שעה. תעזרי לי קצת בבית, אני לא יכולה לעשות אותו לבד. אני לא רק עובדת וזה, עכשיו יש לי תחרות עוד מעט, ואת יודעת שתקופת תחרות זו תקופה קשה. חזרה לבוסוג, יש מלא. וואי, בבוסוג. בוסוג, וואי, בבוסוג. וואי, בבוסוג. סכום, ואני בעד ומה. בובסוג זה חזק, ואני אוהבת את בובסוג. ויש מלא תת-רמיקסים בובסוג. אמא שלי כבר, כל פעם שאני כאילו, בגלל שאני עובדת הרבה, ואז אני רק באה אליך כל הזמן, אז כי בגלל שאני לא רואה אותך הרבה, אז כשיש לי זמן פנוי, אני באה אליך, אני לא הולכת הביתה. אז היא כבר כבסת עליי. היא כאילו... אז אולי תתני קצת יד בבית, קצת אצלי, ואז זה כאילו, בגלל שזה יתאזן, אז לא יהיה אכפת, אם את גם עוזרת בבית. כי העבודה, את כאילו מקדישה יותר זמן לעבודה מאשר אפילו לתת עזרה בבית. הנוכחות שלך בבית שלך גורמת לאמא שלך, להרגיש כאילו סבבה, היא פה. את גם צריכה מלוכה, בואי. אז אני אומרת, תחלקי את הזמן שלך ש... אין מה לחלק, אני עובדת המון, אני לא יכולה... אז בסימת לעלות לכי הביתה. אז ואז מתי אני אראה אותך? יש שישי שישי שבת שאת גם ככה לא עובדת. לפעמים אני עובדת גם בשישי וגם בשבת. עכשיו בתקופת התחרויות אני אהיה כל הזמן, אני אעבוד בשישי. אני לא יכולה לקום בבוקר, אבל הנה התשובה שלה. אבל אני מדברת. אני לא יכולה לקום בבוקר ולהגיד לגפן, גפן, היום לא בא לי לעשות להם קומנו, באמת. אז את כאילו, בגלל שהתמכרת לעבודה, את לוקחת סניף פה, סניף פה, סניף פה, סניף פה. נכון, כי אין יותר, כאילו מה, אני לא יהיה לי כסף, אני אקח רק סניף אחד. עשיתי לך את היד, עבדת, הסתקת את כל הכסף, עובדים קשה בשביל יד, ואז מורידים לחץ. אני יושבת פה כבר שעתיים, וכלום לא מצליח לי, לא משנה מה אני עושה. כאילו הייתי כל כך עסוקה בדברים אחרים, ובלעשות שירים לאחרים, וריקודים לאנשים אחרים, לעצמי, כלום, דחיתי את עצמי לסוף, ואין לי כלום. הצד השמח היחיד בחיים שלי זה עידו. היי, עידו, מול, בידו קשור. השמחה שלי תלויה בו חד משמעית. אני כאילו, אף אחד בחיים, בחיים לא מצחיק אותי ולא גורם לי כאילו לשמחה כזאת כמו שהוא גורם לי. אני בדרך הביתה, אני אלך...
שנייה להחליף בגדים רק, ואני אלך לסטודיו. אני אשב קצת עם אימוש, לא ראיתי אותה איזה 3 ימים. אתמול הייתי בסטודיו עד הערב. עד הערב, עד הלילה. לא, סתם את זה נראה. לא, אני לא אעלה את הסרטון שלי רוקד בגיל 4 ליוטיוב. למה? ככה. נרשמתי בהתחלה להתאמנות אמנותית. לא הייתי בכלל בהיפ-הופ, לא הייתי בכלל בשום דבר שקשור לזה. הייתי ילדה רוסיה, סובייטית, שאימא שלה שולחת אותה לבלט והתאמנות אמנותית. והתחרתי, והיה לי המון מדליות ותחרויות כל שבוע. ואז עברתי דירה. ועברתי מחולון לנהריה, ובנהריה אין התאמנות אמנותית ברמה. אין את זה. אין שם דברים מקצועיים כל כך. אז נאלצתי לפרוש. ואז נרשמתי לסטודיו להיפ-הופ, והתחלתי לרקוד היפ-הופ. זה יוצא מתנשא, אבל הייתי הכי טובה בקבוצה. את חושבת שיש לי סיכוי לזכות? באמת, לא יודעת. כי בזמן האחרון את כבר לא בנבחרת, את יותר מלמדת. נכון. אז זה קצת מאבד את היכולת שלך, לא? כך נראה לי. אולי, אני גם חשבתי על זה היום. אבל כאילו בנבחרת הן פשוט עובדות שוב, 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 שוב. אבל בנבחרת היית עובדת 4 שעות כל יום. כאילו היית רוקדת. גם עכשיו אני רוקדת 4 שעות כל יום. נכון, אבל לא באותו כסף. את מבינה? את כן מלמדת, את כן, אבל זה יודעת, זה לא אותו דבר. שאלה, לא יודעת, כאילו, הלוואי, כן? אני יודעת מיד, אני יודעת שאת באמת רוקדת פגז. כן. לזכור, הלוואי? באמת אי אפשר לדעת. הנה, השנה שעברה לקחת מקום שני. ראשון. לפני שנתיים לקחת. נכון. כן, אבל פה עניין זה לא... לא שנייה, זה גם מוזיקליות. נכון. אבל... אז קודם כל צריך להכין שיר, ריקוד. היום אני אכין. אולי תוך כדי, את תשני גם שיר. אני לא יכולה לשנות שיר. למה? כי זהו, עבר הדדליין. הדדליין היה עד אתמול. עד שבוע לפני התחרות אפשר לשלוח שיר. אם לא הייתי שולחת... אם לא, ושלחת אותו בלי שאת יודעת מה את רוקדת? אריאל, מה אתה חושב? ניקול, תזכה או לא? במה? בתחרות. בתחרות? עוד שבוע. ברור שכן. כן? בוקר טוב, לא ישנתי כל הלילה. אני כל הזמן ניסיתי לחבר שיר ולחבר את זה, ואת הקטע של הבובספוג ולחבר את זה. אין, כלום לא מצליח. כל משהו שאני עושה, איכשהו מתחבר לי למשהו אחר, לא קשור לבובספוג בכלל. אז אני החלטתי, שבוע לפני, למחוק הכל, ולעשות לי משהו אחר. עושות חזרות וביקשתי מנועם ולי לצאת, כן, פשוט לא מרגישה בנוח.
אתה קם? הלוואי, הלוואי שיתווסף לפה עוד גביע. אמן. מתרגשת לקראת היום? יצאנו בחמש וחצי. צריך לעשות איפור, שיער, כל זה. עשר וחצי. המקצה מתחיל בתשע וחצי, אני עולה בערך בתשע חמישים, והכל מסתיים בעשר ארבעים. To exemplify your person. Translation, you're late. Ladies with an attitude, strike a pose, there's nothing to it. Walk for me, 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 walk for me. Walk for me. Late on, stomach to the up, do the cry, baby. Grab back, hold it open, now he annihilated. Nothing like a f*** when he hit this. Damn, he probably wanna wear my hoodie. Choke me, spank me, look at me, thank me. If I give it to another, he'll hate me. Spit, slurp, getting that word. Feel too fast for me, not enough hurt. I really, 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 really cock, cock, cock. And I really, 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 really cock, cock, cock. And I really, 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 really cock, cock, cock. And I really, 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 really cock, cock, cock. במקום השלישי, עם ציון של 85.8, ריקוד מספר 105 בשם איט. במקום השני, עם ציון של 87.3, ריקוד מספר 104 בשם דה ג'וקר. ובמקום הראשון, עם ציון של 89 נקודות, ריקוד מספר 109 בשם רנבו. Flabbergasted.